שלום, כאן אלנה כץ, מעצבת גרפית והבעלים של סטודיו אינדיגו גרפיקס, המומחה לעיצוב ומיתוג לעסקים. בווידאו הזה אני הולכת להציג בפניכם את חבילת הבסיס שכל עסק צריך, לוגו וכרטיס ביקור. אך לפני זה, תנו לי לשאול אתכם כמה שאלות. האם פניתם לבית דפוס או ניסיתם לעצב לבד את הלוגו והכרטיס ביקור לעסק שלכם ואתם לא מרוצים מהתוצאה? אתם מרגישים שהלוגו והכרטיס ביקור שלכם נראים חובבני ולא מייצגים את העסק שלכם כמו שצריך? אתם מרגישים שיש פער בין המקצועיות והייחודיות שלכם לבין המסר שעובר בלוגו ובכרטיס ביקור? דמיינו שאתם פונים לשני בעלי עסקים שונים שמתעסקים באותו תחום. האחד בעל עיצוב חובבני והשני בעל עיצוב מקצועי, מדויק ומשדר את המסר הנכון. למי אתם הייתם פונים? מי היה עושה עליכם רושם טוב יותר? כנראה בעל העיצוב המקצועי. אם אין לכם זמן או ידע לעצב לוגו וכרטיס ביקור לבד, אם אתם רוצים למנוע אפשרות שלא תהיו מרוצים מהתוצאה וכך תבזבזו המון זמן וכסף, והכי חשוב, אם אתם רוצים לוגו וכרטיס ביקור שייצגו את העסק שלכם בצורה מעולה, יש לי את הפתרון בשבילכם. אני מזמינה אתכם לצאת לתהליך עיצובי יחד איתי, שבסופו תקבלו לוגו וכרטיס ביקור מקצועי שייצור רושם מעולה על הלקוחות שלכם. בתחילת התהליך אעשה מחקר מקיף על העסק שלכם. אבדוק מה מהות העסק, מי הקהל יעד, מי המתחרים שלכם. לאחר מכן אתרגם את כל המחקר לעיצוב גרפי מדויק שמתפרס על לוגו וכרטיס ביקור, תוך התחשבות בצרכים, בערכים, בחזון העסקי שלכם, לפי הצבעים והאלמנטים שהכי מתאימים לכם לעסק. בעזרת העיצוב תראו ייחודיים ותבלטו על פני המתחרים סביבכם. בסוף התהליך, שלוקח כ-14 ימי עסקים, תקבלו לוגו וכרטיס ביקור מנצחים, שהביאו לכם את הלקוחות הנכונים. בנוסף, בדף עצמו מצורפים בונוסים שווים במיוחד, שיקפיצו את נראות העסק שלכם. כל מה שנותר לכם לעשות הוא למלא את הפרטים בטופס ליצירת הקשר ולעזור לכם תוך 24 שעות. נתראה בסטודיו.